אז אני גיל אמרן, אני המוביל הטכני של האי-קומרס. אני עובד עם טייפסקריפט כבר כאילו מעל שנתיים, מאז גרסה 0.7. היה לנו קוד בפרודקשן לפני שנתיים ב-0.7. אני מאוד אוהב משחקים, אפילו גיימר, ואני מקשקשתי עוד קצת בטוויטר. טוב, אז אתם הולכים לעשות וורקשופ באנגולר, אז חשבתי קצת לעשות לכם, להסביר לכם את הסינטקס וכל זה, חלקכם גם יודעים, אבל חשבתי שכאילו זה לא כל כך טוב, צריך קודם כל להסביר מה זה וכאילו מה הקטע של הטייפים וכל הדיבייט הזה על טייפים. צריך קצת לדבר על זה לפני שמתחילים להיכנס, כי יש אנשים שקצת קשה להם עם זה. ואחרי זה להסביר כאילו איך משתמשים סינטקס בשביל הוורקשופ, דברים בסיסיים, יש לי חצי שעה. איזה קונקלוז'ן קטן. אז קודם כל, מה זה טייפסקריפט? בקיצור, וזה ממש בקיצור, סופרסט with optional type system. שני דברים מאוד חשובים, סופרסט וטייפ סיסטם. אז אתה פשוט, נתחיל בפשוט, סופרסט, בטח כולכם מכירים, CSS, התוספת של CSS, SAS, סופרסט, אתה יכול לקחת כל קובץ CSS, רינים ל-SAS, עובד. זה סופרסט, תוספות. אותו דבר ב-ES5, הוסיפו ל-ES5 את ES6, קח כל קובץ של ES5, תריץ אותו בבראוזר של ES6, עובד. התוספת שהוסיפו בטייפסקריפט זה טייפ סיסטם. ו-TS6, טייפ סיסטם נותן לכם את TS6 וגם אופשנל טייפ סיסטם. כבר בתור התחלה, האופשנל טייפ סיסטם הוא לא חובה. כבר אפשר לקבל את טייפ סקריפט בתור טרנספיילר שלכם ולקבל את ה-ES6. כמו באבל, טריסור, אפילו לפעמים קצת ES7. שזה מגניב, ראיתם שחררה דקורייטורס. אז תמיד שאני אומר טייפים, כאילו יש תמיד איזה מישהו כזה קצת עצבני בקהל. מישהו שהכריחו אותו לבוא ולשמוע על טייפסקריפט, והוא שונא טייפים, וזה בעיקר בגלל דווקא ג'אווה וכל מיני כאלה, בייט, שורט, אלף אינטג'רים, ואתה חייב לעשות את זה, וזה סטטיק טייפינג, ואתה אפילו כבר לפעמים סובל מזה, או שאתה זוכר את ה-Crazy Object Oriented Diagrams, דברים שהוגעים, שאתה לא רוצה את זה, אתה אוהב את הג'אווסקריפט, אתה אוהב את ה... מישהו כתב את זה אפילו בטוויטר, but not all of טייפסקריפט, like for me it's too C-sharp like, but I prefer JavaScript, flexibility and functionality. ומישהו מאוד חכם, ענה לו, רובוט פליינר, מישהו מוכר. Actually, it's impossible for TypeScript to have less flexibility and functionality than JavaScript by definition and design. בעצם אם תחשבו על זה, כאילו SAS לא יהרוס לכם את CSS, ES6 לא יהרוס לכם את ES5. אותו דבר, TypeScript, זה נותן תוספת. ואז החתול שלנו קצת יותר שמח. עכשיו, לפני שאני אכנס לאיך סינטקס של טייפסקריפט, יש משהו מאוד חשוב וכאילו, זו שאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם. כאילו, אנחנו לא בעצם משתמשים כבר עכשיו בטייפים? אז אני טוען שכן ומאוד. ואנחנו לא כאלה דינמיים, אנחנו די סטטיים, לפעמים דינמיים, אבל די סטטיים. אנחנו יכולים לראות את זה, אני הלכתי לדוקומנטציה של אנגולר, ואתם יכולים לראות שנאם הוא סטרינג, רק סטרינג, פונקשן, אתם יכולים לראות שניו מודול, הוא מחזיר ניו מודול, with Angular Module API. זה מאוד ספציפי, זה מאוד סטטי. אתה לא יכול לשלוח נאים בתור בוליאן, זה יעוף. כן, יש שני אוברלוז לפונקציה, זה די דינמי, אבל לא יותר מזה. הסינטקס של האתר של ריאקט, גם הוא מגדיר דברים מאוד סטטיים, אופשנל פרמטרס והכל, אבל זה עדיין די סטטי. דבר שכולם מכירים זה MDN, אפילו יש פה inheritance ל-HTML element, check validity בטוח מחזיר בוליאן, סטטיים. אפילו כאילו הכי משוגעים בתחום זה jQuery שכאילו עושים אוברלוד זה כל דבר. גם הדברים האלה מאוד סטטיים, כאילו יש דינמיות, אבל הבלנס הוא צריך להבחין בו. יש שלוש אוברלודס, בעצם יש כאילו חמש, אבל יש פה שלוש אוברלודס לפונקציה שטייפ הוא תמיד סטרינג, או שהוא אובג'קט. יש פה בעצם את כוונת המשורר. זה הכל עוד בסדר, כי אתם יכולים ללכת לאינטרנט ולמצוא את זה, אבל מה קורה כשאתם מגיעים לפונקציה בקוד. מישהו יודע מה find in מקבל? כלום. עד שאתה לא נכנס לקוד, אתה לא יודע. אז עכשיו אפשר לראות בעצם שסלקטור יכול להיות undefined, בעצם אופשנל. בתוך ה-if בעצם רואים שזה אומר default parameter. סלקטור יכול להיות string או פונקציה. אתה ממש חייב להיכנס לקוד בשביל להבין את כוונת המשורר. כן, זה די דינמי, כאילו, הפרמטר יכול להיות כמה דברים, אבל עד כאן, לא יותר. יש מגבלה ש... יש כוונה למשורר שאתה לא יכול לעקוף אותה, אחרת תעוף ברנטיים.
הדבר, האבולוציה הראשונה של הדבר הזה הייתה בעצם ללכת ולעשות את JSDoc, שזה נחמד, עד גבול מסוים, אתה תמיד צריך גם את ה-JSDoc וגם את הטייפים של הפונקציה תמיד, זה לא ממש מכסה את כל JavaScript, והאבולוציה יותר מתקדמת שממש לאחרונה זה בריאקט. יש prop types עם string, number, required יש להם כל מיני דברים, וזה בתוך הקוד, זה כבר יותר טוב, אבל לא ממש טוב. ברנטיים דרך אגב הדבר הזה לא רץ, במיניפייד ורז'ן אין את זה, זה בעצם לדבלופמנט טיים. וכמובן האבולוציה הבאה זה TypeScript, שזה כבר חלק מהקוד. אז כמה דברים שתדעו על TypeScript, כמה נוטס לפני שאני נכנס לסינטקס, dev time only, כמו SAS, זה מתקמפל, הרבה IDs מאוד עוזרים לכם, שומרים עליכם. אפשר לעשות gradual integration, וזה כל העניין של הסופרסט, אתם יכולים לקחת כל הקבצי JavaScript שלכם, rename ל-TS, כבר הרווחתם. אנחנו נראה גם בהמשך על type guards, שאתם מרוויחים גם אם אתם לא משתמשים בטייפים. כמובן, ES6, ES6 features, זה בפני עצמו מעולה. ולמי שמכיר, זה די מזכיר את ECMAScript 4, ActionScript 3, מי שמכיר, C-Sharp, זה המפתח של C-Sharp עשה את TypeScript דרך אגב. אז basic types, string, number, boolean, פשוט, יש גם any, זאת אומרת, אתה אומר לקומפיילר, אל תציק לי, אני יודע למה אני מתכוון ב-any, אם אתה אומר string, אז אתה יודע למה אתה מתכוון, זאת אומרת, אתה לא יכול לעשות שום פעולה שהיא לא stringית על x, אבל אם אתה אומר any, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. בדומה לזה גם פה בר הוא מסוג any, זה שלא הגדרתם אותו, שם אותו בתור any. זה שמגדירים את זה בתור any זה יותר explicit, יש לזה גם סיבות. הג'אבסקריפט שיוצא מזה, אותו דבר, רק בלי הטייפים. זה לפני, זה אחרי, לפני, אחרי. זה אותם שמות של פרמטרים, אותם שמות של פונקציות. ההערות שלכם נשארות בקוד. הכל אותו דבר, זה הקוד שלכם. האמת ש... לי אף פעם לא יצא להשתמש בסורס מאפס, ואני מדבק בפרודקשן דברים, בג'אבסקריפט, אני מזהה את הקוד, זה הקוד שלי. מערכים, אין לי שוב להכניס למערך מה שאתם רוצים, סטרינג או פרודקט. זה אומר שאי אפשר לעשות למשל לפי פוש לאורדר. אפשר לעשות לפוש רק לפרודקט. אבל אם אתם כן רוצים להיות קצת דינמיים, אתם אומרים אני רוצה להכניס לפי או פרודקט או אורדר. אני דינמי, אני JavaScript flexibility. אז בסדר, אז הנה, אתם יכולים להגדיר את זה, אבל אי אפשר להכניס לשם בוליאנס, לדוגמה. זה דוגמה לפונקציה, אותו דבר עם product או products. לפעמים אתם רוצים לשלוח item אחד או מערך, אתם בודקים בתוך הפונקציה שזה מערך או item אחד, האימפלמנטציה היא עליכם, השמירה בדף טיים היא על TypeScript. בדיוק, השאלה הייתה אם זה product או products, כן, זה דוגמה לזה שפונקציה יכולה לקבל אייטם אחד או כמה אייטמים. בג'אבסקריפט אתה עושה את זה. בפנים אתה בודק אם זה מערך, ואם לא, אז אתה מכניס. זה דוגמה לזה שאתם יכולים להגדיר משתנה מסוג פונקציה, שמקבלת name ומחזירה number, אל תתבלבלו פה ב-error function, זה הגדרה של פונקציה. זאת אומרת, אי אפשר לעשות השמה לפונקציה, לפונקציה מסוג אחר. וככה זה נראה בג'אבסקריפט. אותו דבר גם בפרמטר, x יכול להיות בתוך הפרמטר, ואתם רואים, בתוך הפונקציה, כשמפעילים את x, אפשר לקרוא רק לפונקציות על סטרינג. אתם לא יכולים לעשות שום דבר אחר, וזה מעולה, זה טוב, זה שומר עליכם. אפשר להגדיר שפונקציה מקבלת אובייקט שיש לו סטרינג, a ו-b, number. הדבר הזה בעצם יורד ברנטיים, וזה בעצם אומר שיש אינטרפייס. אז יכולים להגדיר ש-X הוא אינטרפייס, להגדיר את האינטרפייס למעלה, ולהתחיל להשתמש באינטרפייס. יש דוגמה יותר פרקטית לזה, למשל, הפונקציה has-name מקבלת product, והוא i-product, היא בודקת עם ה-name, היא יותר גדול מהאורך של ה-0, אז מחזירה את הבוליאן הזה, ואתם יכולים לראות משהו מיוחד כאן, שזה בעצם duck-typing. has-name לא מקבל שום אובייקט שהותחל על ידי קלאס שמממש את iProduct. זה פשוט מתאים בדיוק לאותו מבנה של iProduct. אז זה בסדר מבחינת TypeScript, זה מה שנקרא Duck Typing. כמו ב-JavaScript, Flexibility, אפשר שיהיו שדות שהם לא חובה. יכולים לשים שדה, אולי הוא יהיה,
אולי הוא לא יהיה. אתה אומר לקומפיילר, אם אני אשלח אובייקט שאין לו את אדרס, אל תצעק עליי, בתוך הפונקציה אני כבר אבדוק את זה, כמו שבדקתי עד עכשיו בחיי הג'אבסקריפט שלי. השאלה הייתה אם אפשר להוסיף פונקציות על האינטרפייס, והתשובה היא כן. ווק היא פונקציה, מקבלת דיסטנס, מחזירה בטוח נאמבר, ובנוסף לזה, אם אתם זוכרים את הדוגמה של jQuery, זה בעצם הגדרות של overloads. אנחנו מגדירים פה שאפשר לקרוא ל-walk רק בשלושה דרכים. Distance, Destination ו-Location, כל אחד מקבל מבנה אחר, אבל לא שום דבר אחר. אני רוצה ש TypeScript ישמור עליי מאנשים שקוראים לי בצורה לא נכונה. כמו ב-JavaScript, כל אובייקט אפשר, כל פונקציה אפשר להוסיף לשדות ופונקציות אחרות, אז זה בעצם כאילו שאפשר להפעיל את פרסון. זה כאילו זה פונקציה שיש עליה שדות ופונקציה, walk. כשאתה מממש את walk, כמו ב-JavaScript, אתה מממש אותו פעם אחת, וזה עליך לבדוק, כמו תמיד ב-JavaScript, בתוך הפונקציה, אם קיבלת את הפרמטר, לא קיבלת, החיים הרגילים של JavaScript, אבל הביטחון שאף אחד לא יקרא אליך כמו צורה שלא ציפית. השאלה אם אפשר, בעצם אתה שואל אם אפשר לעשות קאסטינג, אפשר לעשות קאסטינג בטייפסקריפט. השאלה הייתה אם זה out of the box, התשובה היא לא, אתה סך הכל עושה קאסטינג, אתה אומר לטייפסקריפט, עזוב אני עוד. השאלה הייתה אם אפשר להתחיל איזה אובייקט ולהוסיף לו אחרי כן פרופרטיז שלא היו קיימים בהגדר? כן, אז זה אומר שאתה בעצם מחזיק אובייקט שאולי יהיו לו עוד שדות. אתה יכול להגדיר את זה בטייפסקריפט, להגיד שיש לך אובייקט שיש לו שדות, איזה שדות שאתה רוצה. לדוגמה, אתה אומר שהשדות יהיו סטרינג, שתמיד שיקחו את השדות, אז בכל שדה יהיה נאמבר. אתה יכול להיות עד כדי כך מדויק, וגם מאוד דינמי להגיד שבעצם האובייקט הזה הוא איני, אני יכול לשים עליו כל מה שאני רוצה, אל תשאל אותי. היום ב-JavaScript אתה מגדיר פונקציה, ועל הפונקציה אתה יכול להגדיר פונקציות, או שדות. אז זה בעצם ההגדרה של משהו שאתה יכול להפעיל, ושיש על הפונקציות שאתה יכול להפעיל. השאלה הייתה מתי בפועל אני משתמש בדברים האלה, זה ממש up to you. אתה, כמו שאמרתי, זה מאוד, מאוד דינמי, אתה יכול לא לעשות שום טייפים, זה עליך. אם אתה רוצה לשמור על עצמך, אז תגדיר אינטרפייס, שהפונקציה שלך מקבלת אינטרפייס. וכל מי שיקרא לך יהיה חייב לעמוד בחוזה הזה שאתה החלטת. השאלה הייתה מתי בתכלס משתמשים? התשובה היא באמת בדיוק בפאבליק, אצלנו יש מעין חוק כזה שקט, שבפאבליקים שלך אתה תמיד מגדיר את הטייפים של כל הפונקציות, פאבליק ואת ה-return value שלהם, וגם בקונסטרקטורס. בתוך הפונקציה תעשה מה שאתה רוצה, בתוך הפרייבטים תעשה מה שאתה רוצה, אתה בעצם אומר שהחוזה שלך החוצה הוא ברור. אם אתה מקבל ג'ייסון מהסרבר, אתה יכול להגיד שהוא איני, והוא יכול להיות כל דבר. אנחנו עושים קאסטינג לאובייקט שחוזר מהסרבר, אנחנו קוראים לו DTO, זה Data Transfer Object, אנחנו מגדירים את האינטרפייס מול הסרבר, זה מאוד עוזר כי זה בעצם קצת החוזה שלך מול הסרבר. אתה מחליט מה החוזה שלך מול הסרבר, וכל הקוד של כל האנשים שמשתמשים בחוזה הזה, יודעים איך האובייקט נראה. ועושים קאסטינג לג'ייסון שמגיע מהסרבר. יש עוד כל מיני דרכים, אבל זה מה שמקובל. טייפ אינפרנס. זה משהו מאוד מגניב שיש בטייפסקריפט. אל תשתמשו בטייפים וכבר הרווחתם את זה. טייפ אינפרנס זה בעצם אומר מתי טייפסקריפט מבין את הטייפ שלך בלי לשאול אותך. יש את זה בפלואו של פייסבוק. אז אם עשיתם var משתנה ו-value, זה כבר אומר שהוא בטוח number ולא שום דבר אחר. אתם לא יכולים לעשות שום פונקציית string אחרי זה. אם עשיתם, TypeScript יגיד לכם, אתם אומרים משהו אחד ועושים משהו אחר. בהגדרה של שדות בתוך class, הגדרתם שדה בתוך class, ישר שמתם עליו value, הוא בטוח string. אם תעשו בתוך my class פונקציה שתחזיר את name, אז הפונקציה בטוח תחזיר string. הוא יחלחל את האינפרנס ויבין שהפונקציה מחזירה את נאמבר שהוא בטוח סטרינג, אז הפונקציה בטוח מחזירה סטרינג. תעשו השמה למשתנה שמקבל מהפונקציה הזו את הסטרינג, הוא גם יבין, הוא יחלחל את הטייפ הזה לאורך כל הדרך. השאלה מה best practice, אני אחזור על זה שוב, זה עליך. אתה יכול לא לעשות את זה, אתה יכול לעשות את זה, זה תלוי בצוות שלך. אצלנו זה לעשות על הכל. כל משהו פאבליק. אם אתה בפרויקט קיים, אז כבר יש לך, אם אתה רוצה להכניס אותו לטייפסקריפט, אז כאילו כבר אתה מקבל טייפים, אבל אתה רוצה להיכנס לזה לאט לאט, אז זה ההתחלה שלך.
כשאתה עושה default values בתוך פונקציות, זה הדוגמה שאמרתי לפני כן, רואים שקלק בטוח מחזיר number, זאת אומרת כל מי שיקרא לקלק בטוח יקבל number, כי ה-value שחוזר, סליחה, מקלק הוא number, השמה ל-x בטוח, בגלל החוק הראשון שהשמה בבר, לוקח את הטייפ, אותו דבר קורה ב-x, הוא מבין מה קורה, ו-x בטוח number. יש עוד משהו מאוד מגניב שנקרא backward inference, יש פה human שיש לו walk, המימוש של human, יש לו walk שמקבל distance, אתם יכולים לראות שבהגדרה distance הוא number, אז בטוח distance יהיה פה number. הוא מבין, בגלל שאנחנו מממשים את האינטרפייס הזה, אז distance הוגדר כנאמבר, ובגלל שלא אמרתי פה, הוא מבין שהכוונה שלי היא number. אם אני אעשה משהו שהוא לא number בתוך הפונקציה, הוא צריך להגיד לי, רגע, אמרת number, אבל אתה לא עושה את זה. עוד דוגמה דווקא מאוד מוכרת, אם אתם עושים השמה ל-on mouse down, בטוח שהפונקציה מקבלת mouse event, את האובייקט של mouse event. הוא יזהה ששמתם השמה לפונקציה שתחזיר mouse event, בתוך הפונקציה בטוח mouse event הוא מסוג mouse event. תעשה משהו אחר, וגיד לך לא. יש כמה בעיות עם אינפרנס, צריך לשים לב, אם אתם לוקחים קוד שהוא JavaScript קיים וממירים אותו לטייפסקריפט, יכול להיות שהוא יצעק עליכם כי עשיתם כל מיני דברים מוזרים, כי אתם דינמיים, אז בהשמה שמתם מספר, ואחרי כן החלטתם שאתם רוצים להשתמש בה בתור סטרינג, וגיד לך רגע, לא. אז הדרך הנכונה והקלה להתמודד עם זה היא להעביר את זה לעני, ולהגיד לו, פה אנחנו היינו מאוד דינמיים, תעזוב, לא רוצה להתעסק עם זה. השאלה אם הוא יכול לא לשבור קומפילציה ולזרוק וורנינגס, התשובה היא לא, אבל מדברים על זה. יש דיבור על הנושא הזה. הוא יעשה errors, הוא לא יעשה וורנינגס, אבל הוא כן יוציא לך קוד. כמו שראינו לפני כן, איך שאתה שם בהגדרה אובייקט, ואחרי כן אתה אומר, אני שם לו שדה שהוא לא קיים בהגדרה, הוא אומר, רגע, מה? למה התכוונת? שוב, זה מאוד קל, שמים אני וממשיכים הלאה. כן, הנושא של אני, מתי זה אני ומתי זה לא. אז יש איזו תחושה שכאילו בגלל ההשמה בבר, אז זה כאילו יתפוס את הטייפ, אבל זה לא ככה. ברגע שהגדרתם את המשתנה ללא טייפ, הוא אני, לעד. זאת אומרת, X, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה אחרי זה, זה ששמתם סטרינג עליו, הוא לא משנה את הטייפ שלו, זה לא עובר, זה בהגדרה רק. וגם לא להתבלבל פה, שקוראים לפרוסס וב-X, בפרוסס X הוא אני, תקראו לו עם מספר, הוא לא יבין שזה מספר, כי לא הגדרתם את זה בפונקציה. דבר הבא והאחרון לפי דעתי, זה טייפגארדס. זה היה משהו מגניב, מספיק שאתם, שוב, ממירים את הג'אבסקריפטים שלכם לטייפסקריפט. השאלה הייתה, כאילו, בג'אבסקריפט זה ככה, אתה צודק 100%. זה מה שאמרתי, אנחנו משתמשים בטייפים, אבל זה קורה לך רק ברנטיים. זה הבעיה, שאתה יכול לחפש באג מטורף בגלל שפנית לשדה והוא שם שם ענן וזה עדיין נחשב מספר ומיליון ואחד דברים שאתה חופר שעות, ימים, לחפש טעות אנוש מאוד פשוטה. השאלה הייתה מה קורה עם פונקציה שמחזירה או נאמבר או מספר, אז הטייפ של זה יהיה או זה או זה. כמו שראינו בהגדרה של הפונקציה, הגדרנו שהיא יכולה לקבל או פרודקט או פרודקט, זה אומר שה-return value של הפונקציה הוא או זה או זה. יש טייפ כזה בעצם. אפשר לעשות דרך אגב אליאס לטייפ כזה, אתה יכול להמציא טייפ משלך, ואתה אומר שהוא יכול להיות או זה, או זה, או זה, או זה, וכן, ולהגיד שאתה תמיד תחזיר את הטייפ הזה, במקום להגיד כל פעם או. זה נועד לאנשים שרק אמירו, זה טוב גם לטייפסקריפט, אבל למי שמשתמש בג'אבסקריפט, אז מספיק שעשיתם בתוך if type of, אז בתוך הבלוק, גם אם הגדרתם אותו בתור איני, בתוך הבלוק הוא בטוח יהיה סטרינג. הוא מבין שעשיתם type of, string, בתוך הבלוק זה יהיה שמור שזה string. אחרי זה אפשר לעשות מה שרוצים, זה שומר עליכם בתוך הבלוק. זה משהו מוכר מפלואו. אותו דבר instance of, אם עשיתם instance of, אתם יכולים לראות שקאט הוסיף מיהו לאנימל, ובודקים אם הפט שמוגדר בתור אנימל הוא instance of cat, אפשר לעשות מיהו, אבל אחרת אי אפשר לעשות מיהו. יש משהו יחסית חדש, די מגניב, a is קאט. בעצם אנחנו מגדירים פונקציה שתגיד מה הטייפ של האובייקט שהיא מקבלת. אתם רואים שאני מקבל אנימל, ואם קוראים לאנימל הזה קיטי, אז זה בטוח קאט. אתם יכולים לעשות דברים שאתם אומרים, ברנטיים אני יודע מה הטייפ של זה, אז אתם יכולים לעשות את זה, וטייפ סקריפט יגן עליכם פה בתוך האיף, שזה בטוח קאט.
Ambient Types. אז אם אתם תקחו אפליקציית Angular, תעשו רינים להכל ל-TS, TypeScript יגיד לכם מה זה Angular, מאיפה הבאתם את הגלובל וריבל הזה. אז מה שאתם עושים זה declare var Angular any, זאת אומרת, אתם אומרים, יש וריבל כזה, קוראים לו Angular, סמוך עליי, טענתי אותו גלובלית איפשהו בעזרת קובץ JavaScript, ואל תשאל אותי שום דבר עליו, אני יודע, יש Angular, אני אקרא לו איך שאני רוצה. העניין של declare לפני כן בעצם לא יוציא שום JavaScript. אם אתם לא שמים את ה-declare, הוא כן היה מוציא var Angular. זה בעצם ambient types, זה רק לקומפיליישן. קומפיליישן טיים, ויש לזה value ענק, ותכף נראה. ה-value הראשון זה lib dts. דרך אגב, כל ה-definitions זה .d.ts. TypeScript מגיע כבר עם lib dts, שמכיל המון. בעצם את כל הדוקומנטציה של JavaScript. אפשר להיכנס לקובץ הזה, אם שכחתם איזה פונקציות יש על math, זה מתוך הקובץ, אתם יכולים להיכנס ולקבל הכל על השפה. הוא גם יגן עליכם שתקראו לשפה בצורה הנכונה, רק על ידי זה. הדבר הבא זה definitely typed. זה ריפוזיטורי ענק שנוצר על ידי הקהילה. דרך אגב, יש לו איזה משהו חדש עכשיו לנוצר, אבל לא כל כך משנה עכשיו. זה ענק, יש אלפי ספריות שם, יש node ETS, אם אתם כותבים node. Angular, jQuery, כל פלאגין של jQuery שתחשבו, אנשים הלכו, ועשו את כל הדקלרים של הספרייה. אתם ממש יכולים ללכת ולראות את כל הביינד של jQuery שראינו בהתחלה, אתם יכולים לראות את זה. מספיק שתיקחו את כל ה-DTSים אליכם, אתם כבר יודעים שאתם קוראים ל-jQuery כמו שצריך, ל-Angular כמו שצריך, כמו שמי שהגדיר את Angular או jQuery, התכוון. עד לכאן אני מכסה את TypeScript, יש מלא דברים. אפשר להשתגע איתה וללכת מאוד רחוק, שנייה עם שאלות. מלא דברים, אחד הדברים הגדולים באמת זה מודולס. דרך אגב, JSX, למי שמתעסק עם React, זה גם תומך ב-JSX, TypeScript יבין את ה-JSX. השאלה אם אני רוצה להשתמש בספרייה חיצונית, אני צריך להגדיר any. אז זה הדבר הראשון שאתה עושה. אתה לוקח את הקוד שלך, ממיר אותו ל-TS, רואה מה קרה, אומר לך, אני לא מכיר את האנגולר. במקום ללכת ל-definitely type ולהביא את ה-definitions של Angular, תגיד any, תמשיך. אחרי זה תיקח את ה-definitions של jQuery, תיקח את כל ה-definitions של מה שהקהילה עשתה, שהם מאוד מדויקים, מאוד שומרים עליך, ותמחק את הדקלרים הקטנים שעשית. השאלה הייתה אם אני משתמש בספרייה שעשיתי לרפרנס ב-JavaScript, אתה יכול להגדיר אותה בדקלר, ואם אין לה definitions, אז תגדיר אותה בדקלר בשביל לשמור על עצמך. יכול להיות שיש לך קוד ישן, JavaScript, שהוא שלך, ובטוח אין לזה definitions. שתי אפשרויות, יש לך אפשרות להגדיר declare var my library any, עזוב, לא רוצה להתעסק עם זה עכשיו, או שתעשה definitions לספרייה שלך, שתגדיר את האינטרפס של הספרייה שלך, שתגן עליך. השאלה הייתה אם זה מבטיח לך שהJavaScript ניתן? לא, זה בדיוק ההפך. אתה אומר בטייפסקריפט, סמוך עליי, אני טענתי. עצם זה שאתה שם סקריפט טאג, טייפסקריפט לא יכול לדעת על זה. שאלה הייתה אם Angular 2 נכתבה בטייפסקריפט, אז כן, אז Angular 2 נכתב כולו בטייפסקריפט, זה אומר שאם אתם משתמשים באנגולר, אתם מרוויחים כבר את כל ה-definitions, תכל'ס זה הדבר שאני רוצה שתיקחו מפה, מכל ההרצאה הזה, שזה הקולבורציה בין האנשים. יש כוונה למה שאתם אומרים, כן, זה דינמי לפעמים, אבל לרוב אתם סטטיים, אתם מתכוונים בדיוק למה שאתם רוצים, וזה קולבורציה בין אנשי הצוות וגם עם ספריות חיצוניות, לקבל את ה-DTSים שלהם. מעבר לזה, ה-ID שלכם יאהב אתכם. במקום לעשות גסטימייט, הרבה דברים שאתם מכירים מ-C-Sharp, מ-Java, תקבלו פה, וזה מעולה. וזה יחסוך את הטעויות אנוש הפשוטות שאתה מקבל בפרודקשן, ואתה לא יודע מה לעשות. בקיצור, הקוד שלכם יותר רילייבל. יש כמה בלוג פוסט והשאלה אם יש סורס מפים לטייפסקריפט, כן. שאלה איך אנחנו מגדירים את האינטרפייס בין הקליינט לסרבר, אם אנחנו בכלל מגדירים. אין לנו דבר אוטומטית, זה רעיון שהתחלנו לחשוב עליו, שהסרבר שלנו יג'נרט לנו בעצם את האינטרפייס מולו בפורמט של DTS, זה רעיון שאנחנו חשבנו עליו, אבל לא, אנחנו מגדירים את האינטרפייס ידנית אחרי שדיברנו. מה שעשינו עד עכשיו. תודה.